אנחנו נמצאים כאן בסטודיו של So Simple ואני עם שיר, עוזרת מהצוות של דפנה לוינסון בליין של So Simple. מה את יכולה לספר לי על קולקציית הסתיו חורף שאני עכשיו בעצם סוקרת? אז ככה, קודם כל הקולקציה שלנו מותאמת למידות הביניים ואנחנו משתדלות להגיע לכל מבנה הגוף שקיימים בטווח מידות הזה שבין 42 ל-50. מבחינת הצבעוניות חשוב לנו כל הזמן שהיא תהיה מעודכנת, שיהיו גם את הפריטים המאוד טרנדיים וגם לתת איזשהו מענה קלאסי לפריטים שהם יומיומיים ושימושיים. פריטים ככה באמת מיוחדים שהם גם ילוו אותך הלאה בארון, כאילו זה לא פריט שאת קונה עונה אחת וסיימנו, ובאמת גם באיכות, כאילו מי שמבין בזה מבחינת תפירה וזה, אנחנו מאוד מקפידים על זה במותג. אני רואה שיש היום גם מידות 50, הגדלתם את המידות, אני מבינה. הגדלנו את המידות, ומעבר לזה שהגדלנו את המידות, הגדלנו גם את הדירוג של הגזרות, כך שמידה 50, הפער בין מידה למידה הוא מגיע ל8 סנטימטר, מה שבדרך כלל הפער עומד על 6 סנטימטר, ככה שהמידה 50 שלנו יכולה להכיל גם בחורה במידה 52. זה היה לנו מאוד חשוב לעשות את זה, מתוך באמת לתת מענה לכל הבנות שהן קצת יותר מלאות ולובשות מעל מידה 42, ושגם להם יהיה בגדים. מאוד משמח לשמוע, אני מכירה הרבה בנות שישמחו לבשורה הזאת. אנחנו כאן עם לירז אסייג, דוגמנית מהממת, שכרגע מדגמנת ל-So Simple. בואי ספרי לי קצת איך התמדת על הקולקציה, איך הצילומים. במילה אחת, וואו, ועכשיו אני ארחיב. האמת שזו פעם ראשונה, ובאמת אני דוגמנית פלאס כבר הרבה זמן, פעם ראשונה שקורה לי שאני מגיעה ואני מודדת ומחליפה ומצטלמת, וכל פיס, כל מה שאני לובשת הוא מדהים, הוא בול, הוא נוח, הוא יפה, הוא זוהר, אני רוצה שזה יהיה שלי. הכל נעשה תוך כדי מחשבה ראויה להערצה מבחינתי, של איפה למקם תפר של מותן, יש לי פטיש כיסים, כמעט בהכל יש כיסים, שזה מדהים, שזה אדיר והכל מחמיא, כי צריך לדעת שבגדים לפלסיות צריכים, בעיקר לפלסיות, להחמיא, לדעת איפה למקם מה, וכל הגזרות, הכל כזה מושלם. יכולה לספר לי משהו על מה שהולך להיות בפלאס פאשן וויקנד שהולך להיות? יש לזה משהו מיוחד? מכינות לכם המון הפתעות. אנחנו כבר עובדות על קולקציית קיץ גם, קצת דברים ניו ארייבל, תהיה שם איזושהי הצצה לקולקציה. כולל דגמים חדשים שצריכים להגיע מהמתפרות, כאילו במיוחד בלעדים רק לאירוע. ואנחנו באמת מקוות שאנשים יבואו ויצדיקו את הקיום הזה של המותג, כי עובדים פה מאוד קשה ומנסים באמת לתת מענה ובאמת לשמוע מהמוכרות ומהלקוחות ומהפניות, וזה באמת חשוב לנו. המסר שלנו זה שלבנות מלאות יש אופנה, יש בגדים ללבוש, באמת יש כאן את כל הטרנדים, אפשר למצוא אצלנו ב-So Simple עד מידה 50, וזהו, style has no size, כל מה שנשאר לכם זה להפציץ. לגמרי. לא עשיתי ככה. חוץ מזה יש עוד משהו, לא? תבואי ככה. אני לא הייתי פה בסרט.